ברוכים הבאים לאסותא. בבית החולים אסותא מתבצעים ניתוחי בלוטת ההרמונית על ידי מיטב המומחים בישראל. מספר ימים לפני הניתוח נזמין אתכם לפגישה עם הצוות המקצועי שלנו. שלום. שלום וברכה. לאיזה ניתוח הגעת אלינו? פרוסטטה. אוקיי, תאשר יד בבקשה. אחות המרפאה הטרום-ניתוחית תעבור על הבדיקות האחרונות, תוודא כי הכל נמצא בתיק הרפואי, ותיתן תדרוך על מהלך הניתוח וההכנות הנדרשות. עד 3 שעות לפני מותר לך לשתות, בלי מסטיקים ובלי סוכריות. אנו עומדים לרשותכם על מנת להעניק לכם את כל התשובות לשאלותיכם, וזה המקום לשאול כל מה שתרצו לדעת לגבי הניתוח. אשר לך בהצלחה. תודה רבה לך. בבקשה. במרפאה הטרום-ניתוחית שלנו, המטופל ייפגש עם מרדים, אחד המרדימים המומחים שעובדים אצלנו, ובמפגש הזה המרדים יבדוק אותו, יראיין אותו, יקבל ממנו את כל המידע שנדרש על מנת לתכנן את התוכנית ההרדמתית בצורה הטובה ביותר. יש לך איזה מחלות מסוימות כלשהי? לאותו מפגש רצוי מאוד להביא את כל המידע הרפואי שיש בידי המטופל, גם לגבי הנושא שבגללו הוא עובר את הניתוח וגם לגבי מחלות אחרות. לאחר מכן יחתום המטופל על הסכמה להרדמה ומתן דם. בהצלחה. תודה רבה, דוקטור. ביום הניתוח תתבצע תחילה קבלה אדמיניסטרטיבית, שם בין היתר יוסדר התשלום בגין הניתוח, בדרך כלל באמצעות טופס התחייבות מהגורם המבטח. מה שאני אצטרך זה תעודת זהות שלך, כאשר הטופס הראשון הוא טופס הסכמה להתקבל לבית החולים. שיהיה לך בהצלחה, אתה עולה ישירות למחלקה. בבקשה. במחלקת האורולוגיה של בית החולים תמצאו צוות מקצועי ומיומן שעומד לרשותכם בכל עת. אחות במחלקה תקבל אתכם ותבדוק סימנים חיוניים, תשלים את הקבלה ותבצע בדיקות נוספות על פי הנדרש. במהלך ההמתנה תוכלו ליהנות מטכנולוגיה מתקדמת ששילבנו בחדרים עבורכם. לקראת הכניסה לניתוח, יורדים בני המשפחה לחדר ההמתנה שבקומה השלישית, שם יוכלו לקבל עדכון שוטף על מצב המטופל ממתאמת המשפחות שנמצאת באולם ההמתנה ומלוח הניתוחים שתלוי על הקיר. לפני הכניסה לניתוח, תתבצע בדיקה חוזרת שמטרתה לוודא את כל הנתונים הרפואיים שנאספו עד כה. צוות מחדר הניתוח יגיע ויציג את עצמו. חדרי הניתוח באסותא הם מן המשוכללים בעולם. הצוות הרפואי מיומן ויעשה הכל על מנת להביא להצלחת הניתוח. האורולוג בוחר בטכניקה הניתוחית לפי גודל ההרמונית. הרמוניות יותר קטנות הולכות לניתוח TURP או ניתוח סגור, והרמוניות גדולות יותר, מעבר למידה מסוימת, הולכות לניתוח הפתוח, שהוא נעשה דרך דופן הבטן. בתום הניתוח יעבור המנותח לחדר התאוששות למשך כשעתיים. בשלב זה יעדכן הרופא המנתח את המשפחה על מהלך הניתוח. בני המשפחה יוכלו לראות את המנותח. בימים הבאים תשהו במחלקת האשפוז בה נמצא צוות מקצועי שקשוב אליך בכל עת ומעדכן באופן שוטף את הרופא המנתח. חשוב לדעת כי תמיד יש רופא זמין לכל קריאה. מקובל להמליץ לחולה אחרי הניתוח להיות במנוחה כשבועיים. אפילו אחרי שהוציאו לו את הקתטר, הוא ירגיש שהוא קם הרבה בלילה, רץ הרבה מאוד לשירותים. חשוב לדעת שזה המהלך הטבעי של ההחלמה. בסופו של דבר, התהליך הזה יכול להימשך 4 עד 6 שבועות, ורק אחרי זה הוא ירגיש את יכולת ההתאפקות חוזרת, הוא יכול לשלוט יותר טוב בשתן, הזרם יהיה טוב והוא יקום פחות בלילה. זאת התקופה שהוא בדרך כלל גם יכול לחזור לפעילות רגילה, להתעמלות, לספורט, וגם לחזור לקיים יחסי מין. אסותא חרת על דגלו להיות בית חולים ללא כאבים. על כן, במידה ומתעורר כאב, אנא ידע את אחד מאנשי הצוות המטפל במחלקה. במקרים בהם מנותחי פרוסטטה נדרשים לטיפול כימותרפי או רדיותרפי, אסותא מעמידה לרשותכם מכון אונקולוגי המוכר על ידי קופות החולים וחברות הביטוח. באסותא מתחייבים לזמן פנייה קצר ביותר. תוך שעות ספורות מגיעים לייעוץ רפואי
לא מחכים בתור, לא לייעוץ, לא לטיפולים ולא במהלכם. צוות אסותא עומד לרשותכם בכל שאלה או בעיה. אנו מודים לכם על שבחרתם בנו ומקווים שתרגישו טוב.